תודה שחזרתם אלינו. אצלנו שירה רביבו, היא תושבת נתיב העשרה, אם לשלושה, שעבדה במשך שנים כעובדת סוציאלית בשדרות. אבל אחרי ה7 באוקטובר, החלטת לעשות שינוי ולהוסיף לטייטל של עובדת סוציאלית גם סטייליסטית טיפולית. נכון. אני מודה שזה מונח שאני לא כל כך הכרתי. כן. אז קודם כל, תודה שבאת. תודה לך. וספרי לנו קצת עלייך ועל הטייטל החדש. אוקיי, אז אני שירה, אני מפונה מנתיב העשרה, אנחנו חוזרים בסוף החודש לנתיב העשרה. שעה טובה. תודה. כמעט שנתיים. נכון, נכון. שנתיים מאותו יום בממ"ד. לגמרי. איך הבית? יש לאן לחזור, אני מקווה. הבית, יש לאן לחזור, יש הרבה עבודה, ואתמול באמת עבדנו כל היום, אבל לאט לאט. את היית ב7 באוקטובר עם הילדים בממ"ד, נכון? נכון, נכון. הייתי עם הילדים, בעלי היה בחיפה אצל אמא שלו, והיא שברה את היד, הוא הלך לעזור לה. ובבוקר קמנו, כמובן עם האזעקות. היינו 12 שעות בממ"ד, באמת בציפייה וחוסר ודאות. ומשם הגענו למלון, אחרי 12 שעות שכולנו כבר גילינו מה קרה. הגענו למלון, הגענו למלון יערים במעלה החמישה, ושם באמת התמקמנו. ואחרי שבאמת עסקתי לעזור לכל הקשישים, אני עובדת סוציאלית ועבדתי בשדרות, אחרי שעזרתי לכל הקשישים ולרווחה לעשות את כל התיאומים לפינוי של הקשישים משדרות גם, באמת התחילו להגיע המון בגדים מאנשים טובים של מדינת ישראל, שפשוט רצו רק לעטוף אותנו בהמון אהבה. כן, היו המון תרומות, כי אנשים באמת יצאו מהבית בלי כלום. נכון, נכון. וגם כשיצאנו והרצתי מזוודה, אבל איתה לכמה ימים, לא ידענו שזה ייקח כל כך הרבה זמן. כן. ובאמת הגיעו המון בגדים של יד שנייה וגם חדשים, והדבר הזה משך אותי ממש. פשוט הגעתי למצב שזה הדבר שמחזיק אותי. שכל בוקר... אני מגן לעסוק לקחת בגדים וללכת ולהתלבש כל היום, ופשוט לקום, להתלבש ולהרגיש יותר טוב. זה משהו ששיפר לי את המצב רוח בצורה משמעותית, והגעתי באמת להבנה שזה משהו שמאוד מסקרן אותי ומושך אותי. הרבה פעמים מדברים על בגדים, זה נשמע לאנשים כמו משהו שטחי, אוקיי, יאללה, לבשת משהו, אבל בתור, הנה, מי שחוותה את זה, עד כמה זה שינה אצלך את המצב. קודם כל מאוד, וזה גם גרם לי בהתחלה להמון רגשות אשם. אני מתלבשת כשהמצב כל כך גרוע, ואיבדנו חברים כל כך קרובים ואנשים קרובים, ואני מתלבשת ומתעסקת בדבר שהוא לכאורה מאוד שטחי. הרגשתי באמת רגשות אשם, אבל מהר מאוד הבנתי שזה מנגנון הגנה שפשוט מייצר אצלי את ההתמודדות ועם חוסן, פשוט מייצר אצלי חוסן. עצם הדבר הזה שהוא מפריש אצלי הורמונים של שמחה, מאפשר לי לא לשקוע לתאומות שיכולתי בקלות לשקוע אליהם. וזה מה שהחזיק אותי, כי ההתמודדות שלי היא הייתה הדרגתית, ולא מיד לתוך כל הסיטואציה הזאת שיכלתי לשקוע אליה. ואז בעצם לקחת את זה קדימה לאנשים אחרים. נכון. הלכתי ללמוד סטיילינג, קודם כל באיזשהו קורס אינטרנטי של אנה לוקצקי, ומשם הבנתי שאני רוצה לעשות משהו, את התהליך שאני עברתי גם עם נשים אחרות, והלכתי ללמוד אצל עדי לנדאו אורון, שפיתחה את השיטה, סטיילינג טיפולי. אוקיי, מה זה משהו חדש בעולם? זה משהו די חדש, אבל הוא תופס תאוצה מאוד גדולה בעיניי. מה טיפולי בסטיילינג? אז קודם כל התהליך הזה שאני עברתי זה ממש סטיילינג טיפולי. אני לוקחת את זה יותר למקום של חוסן כרגע, כי זה באמת משהו שאני מרגישה שליחות שאני יכולה לעשות גם לאנשים אחרות, בעיקר במצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, עם כל כך הרבה מפונים חדשים ומפונות, ואנשים שעברו ועדיין עוברים דברים ואין להם בית ואין להם כלום, ובאמת הכלי הזה שהוא בעיניי מדהים, לתת אותו גם לנשים נוספות, את החיזוק הזה דרך הבגדים, אם זה באמצעות התלבשות מודעת, לשים את הרגש בתוך הארון, למשל להנחך אותו, לשיים, איך קמתי היום, מה אני מרגישה היום, בוא נבחר את הבגד לפי מה שאני מרגישה, או אולי לשנות את מה שאני מרגישה, ולבטא את זה כלפי חוץ, זה סוג של שפה. בגד זה שפה, בסופו של דבר בגדים הם משפרים כל כך הרבה דברים ועוזרים בהתמודדויות בהמון תחומים. צבע, גודל, מרקמים. צבע, הדפסים, צבעים, סגנונות של מי נפגענו טיפ קטן יישומי, נגיד לגברת שקמה בבוקר, מרגישה כאילו שאבו ממנה את כל האנרגיות, ובא לה איזה משהו שירים לה ביום. אז אני מאוד התחברתי לתחום של הנושא של המשחקיות
היצירתיות בארון הבגדים, אז באמת להתייחס לארון כאל מגרש משחקים. לבוא, לעשות התאמות של צבעים, של הדפסים, זה בעיניי טיפ מאוד מאוד חשוב, וגם באמת, אם את רוצה למשוך לעצמך איזשהו מצב רוח אחר, בת רוצה היום להרגיש יותר טוב, לנסות באמת דרך הבגד ללבוש משהו שהוא מרים לך, ולראות שבאמת המצב רוח זה כמו fake it until you make it. כן. אז אותו דבר, גם עם הבגדים, זה משהו שממש יכול לעזור לכולם להרים את עצמם. גם במלחמה עם איראן, קמתי כל בוקר, התלבשתי, יצרתי לעצמי איזושהי שגרה, וזה מאוד מאוד עזר לי. אז מבחינתי זה כלי שהוא מדהים ויכול לשמש כל אחת. וגם נגיש, זאת אומרת. נגיש, זה ארון בגדים שלנו. נגיד אבל שזה לא קסם, יכול להיות שיום אחד זה יעבוד פחות, ולהמשיך לנסות ואז יעבוד יותר. גם להרגיש שהיום לא טוב וללבוש את זה, ללבוש משהו שהוא אפרורי, או שאת רוצה להנכיח את הרגש שלך, ובא לך היום להיות בו, זה גם בסדר, זה גם משהו שאפשרי ונותן לך איזשהו... לפחות את משיימת את הרגש שלך ואת מנכיחה אותו, וזה מאוד עוזר לך. שירה רביבו, תודה רבה. תודה לכם. שתחזרו הביתה בשלום. תודה רבה, תודה. רק ימים יפים. אמן. בנתיב העשרה. תודה.